מבחינתי לזכות בשחקן, בתור השחקן המצטיין המחלקתי, זה באמת גאווה גדולה. להיות חלק מהרשימה של שחקנים כמו ראובן עטר, אריק בנאדו, יניב קטן, בירם קיאל, באמת זה גאווה גדולה מבחינתי ואני שמח על זה. מכבי חיפה בשבילי בעצם זה מאז ומתמיד כאילו היה מועדון שאני מאוד אוהב, מגיל קטן הייתי הולך למשחקים, וכשהגעתי למועדון תמיד החלום והמטרה הייתה להגיע לקבוצה הבוגרת, ואני שמח שהגשמתי את החלום הזה. מבחינתי זו רק תחילת הדרך, ורק עם עבודה קשה והתמדה על המגרש, זה יביא אותי להישגים בהמשך. לכל האוהדים, שיהיה קיץ ירוק ונעים, ונתראה במגרשים בעונה הבאה.